יאיר אסולין הוא אב שקול לסמל ראשון דורון אסולין, אשר נהרג בעת מילוי תפקידו בצהל, במהלך התקלות עם מחבלים ברצועת עזה במבצע חורף חם, בכ"ד אדר א', התשס"ח. הוא נפגע מצחור, נפגע בנשק שזה גם הוא למעצור, והספיק להיות רק שתי כדורים, בכוונת לראיית לילה, ועוד שתי כדורים, אחד בצוואר ואחד בעורק הלב, בגלוי פה, יצא לו מאחורה, והרים את היד ונפל. דורון אסולין, זיכרונו לברכה, אהב כדורגל ועד את קבוצת הפועל באר שבע מגיל צעיר. החדר של דורון מלא בזיכרונות, ובמיוחד כאלה השייכים לאהבתו הגדולה, להפועל באר שבע. כל דבר שהיה לו זה אדום, אדום, וגם פה את הגלים, וכל דבר שהיה אפשר זה היה באדום פשוט, אפילו פה הקרניים באדום. אתה רואה, זה פה, אתה רואה, הם צברו את עצמם בצהוב, זה היה משחק נגד ביתר ירושלים, והוא כמובן אדום, ואז פה גם הוא כתב פה משהו ביתר עגלה, משהו כזה לא יודע מה, והפועל באר שבע תנצח 2-0, אני חושב זה מה שהיה בסוף. משפחתו של דורון אסולין היא אחת מ-23 משפחות אשר פוקדות מדי שנה בערב יום הזיכרון את מועדון הספורט של הפועל באר שבע, אצטדיון וסרמיל, שבימים הרגילים מלא בקולות אוהדים צוהלים ושמחים. התעטף לרגע ליום אחד בשקט ועצבות. באצטדיון נערך טקס מרגש לזכר הנופלים מקרב אוהדי הפועל באר שבע. טקס כזה שאתה באופן אינטימי עושה ומזכיר את אותם חיילים, זה משהו שמחבר את זה באופן מדהים, שאי אפשר להסביר את הקהילה למועדון. כי עם כל הכבוד, כדורגל זה כדורגל, אבל אלו החיים האמיתיים. זו זכות גדולה מאוד. אוהדי הקבוצה מאוד מאוד חשובים לנו. ואני חושבת שמי שהגיע היום ראה את את הדבר המדהים הזה ואת החיבור שיש למועדון עם אוהדים שחרפו את נפשם כדי שאנחנו נהיה פה. במועדון הפועל באר שבע לא שוכחים את האוהדים, גם ברגעי השמחה וגם ברגעי העצב. למשפחות הנופלים זוהי מחווה מרגשת במיוחד, המאפשרת להם להתייחד עם יקירם במקום בו הוא בילה שעות רבות של שמחה. אני לא חושב שאפשר להבין את זה שפתאום קוראים לך ואומרים בוא נזכור את הבן שלך, שהוא היה איזה מישהו ביציע, היה מישהו שהוא לא רואים אותו. לא רואים אותו, הוא צעק והוא היה בצרות והתלהב, אבל זה כל כך מכובד וכל כך יפה שפתאום רואית כזה שלא, שהיה, איך אומרים, ביציים ובאים ופתאום מציגים ומדברים עליו ומנציחים אותו ואומרים תשמעו ומראים את השם שלו ומדברים עליו. כולם פה אוהדים את הפועל באר שבע, יש פה גם הרבה משפחות שכולות, אז כולם כזה ביחד. כשאני אומרת אני הולכת לטקס באצטדיון, אז שואלים אותי איזה אצטדיון, מה אצטדיון, אז אני מספרת. זה באמת לא דבר ברור מאליו שמועדון כדורגל עושה טקס זיכרון לאוהדים שלו. בשבת הקרובה יחזרו הקולות והשירים לאצטדיון, האוהדים ימלאו את היציעים, והפועל תצא למשחק חדש, כשהיא זוכרת את האוהדים הנפלאים, שאינם איתה עוד. שנפל בקרב על מבצע חורף חם, שנת 2008.